מרגע לרגע אני מבינה כמה הישיבה בכלא והסירוב היא הופכת להיות יותר חשובה ויותר רלוונטית למציאות של היום. אנחנו חיים במדינה פשיסטית וגזענית עם מלא הסתות, ואומנם אנחנו קבוצה קטנה, אבל אנחנו מגובשים, אנחנו חזקים, ואנחנו מהווים את הקול של השלום. ומתן, זה סופר חשוב מה שאתה עושה, ואתה אמיץ, וכל הכבוד, תהיה חזק בכלא, אתה תהווה את הקול שלנו ותבטא את כל מה שהקבוצה כאן רוצה ליצוק אל מול המציאות הקשה. זה שהגעת עד לפה כבר, זה ניצחון מאוד גדול. כי זה נורא קשה להגיע להחלטה הזו, וזה מאוד קשה גם להחליט גם להיכנס לכלא. אבל לא משנה מה, אתה כבר ניצחת, ואתה תנצח לא משנה מה. אולי עכשיו זה נראה רחוק, ואתה רק נכנס, אבל שזה עובר וזה זמני. ושעוד מעט אתה תסתכל על זה במבט לאחור, וגם עכשיו שאתה מרגיש שלם עם עצמך, אני מאחלת לך שתרגיש שלם עם עצמך, גם בסוף התהליך. ונראה לי מה שבעיקר אני אאחל לך, זה שתרגיש משמעות גם בתוך הכלא, אם זה עם האנשים והחברים שאתה תכיר בתוך הכלא, אז שיהיה לך סירוב משמעותי, וזהו, וחיבוק גדול. בעיניי, מתן, אתה מלח הארץ. כאילו, אתה הבן אדם הזה שדיברו עליו בעבר ומדברים, ורוצים לראות אותו בעתיד, שהוא מלח הארץ, וזה פשוט אתה. ואני אוהבת אותך מאוד מאוד, ותנצור ותזכור את הרגעים האלה. עכשיו זה כמו, זה קצת כמו חתונה כזה, לא זוכרים הכל. אבל כשאתה תשב בכלא, אתה תזכר בכל הרגעים האלה וזה יחזק אותך. אז שיהיה המון המון בהצלחה, אנחנו איתך כל הזמן. אתה תשמע אותנו מההר בכלא, ותראה אותנו, ואנחנו אוהבים אותך מאוד. כל פעם ששמעתי את הסיפור של מתן, כאילו קלטתי שהוא יודע את הדברים מההתחלה. מההתחלה, כאילו, מכיתה ט', עוד שאני הייתי ימני שרוף, והאמנתי שאנחנו עושים טובה לערבים שאנחנו שולטים פה, כאילו, מתן הבין את זה. והיום, כאילו, אני בשוק מהבן אדם הזה שיושב פה לידי עם היכולות שלו והאנרגיות שלו. די מדהים. כאילו, פאקינג גל מדהים. שמי אלי. באתי כדי לתמוך, להגיד לך סחטן על מה שאתה עושה. אתה אולי יהיה רגעים שתרגיש לבד, אבל אתה לא לבד. יש אלפים אלפים כמוני שמאחוריך מעריצים אותך וגאים בך, ורואים בך באמת חוד החנית של המלחמה בכיבוש ובצבא. אז אני עידו, ונראה לי שחשוב שתזכור ללכת עם מה שאתה מאמין בו, ועל תתאים את הדעות שלך או את האמירות שלך כדי שישמעו יותר נוחות, ולא צריך להתחנף, ולא צריך להיות נחמד. תגיד את מה שאתה רוצה, את מה שאתה חושב, וזהו, בהצלחה, ואל תתווכח עם כל אחד בכלא, לא חייבים. אני אופיר, מסרבן עבר. אני רוצה דווקא, נגד מה שעידו אמר, להתווכח בכלא מאוד מאוד, גם כאילו, האמת, גורם לך להרגיש יותר ביטחון ממה שאתה כאילו מאמין בו, לחשוב על זה עוד פעם ולהבין למה אתה שם, וגם זה מעביר את הזמן, אז אם אתה מצליח למצוא כוח נפשי, אז כאילו, מומלץ. אז לך אני רוצה להגיד אישית, מתן, שיש לך ראש, מחשבה, דרך התנסחות ודרך ביטוי שמייחדת אותך, מאפשרת לך להגיד אמירה מדויקת וחשובה, שיכולה להשפיע ולהראות כיוון גם להרבה אחרים. אז תמשיך להראות אותה גם מהכלא. גם כשתרגיש בכלא שאתה שב, שאתה סתם יושב ושאף אחד לא, תזכור שיש לך חברים שנמצאים בחוץ, שממשיכים שאת המאבק, שעושים עבודה תקשורתית, שעובדים כדי להפוך את הסירום שלך לכמה שיותר משמעותי, לכמה שעושה יותר סיידים, וגם הישיבה שלך בכלא היא עושה, היא מעשה. גם כשאתה מרגיש שאתה לא עושה כלום. רציתי להגיד לך שגם אם זה עלול להרגיש בשבועות או בחודשים הקרובים שאתה לבד, תזכור כל הזמן שאתה לא לבד וכולנו איתך למרות הקושי שאתה עובר. ואני שולח לך חיבוק גדול גם ממני. כל כמה שהזמן עובר זה יותר ויותר מפתיע אותי עד כמה זה מגיע למלא אנשים ובאמת מעשה שמשפיע על אנשים. ותודה רבה לכולם על התמיכה, על זה שהגעתם פה. ותודה.